הטעות היא לרדוף אחרי הזנב של עצמך. אני שימשתי כסוכן סמוי בתוך ארגון פשיעה. אתה יודע איך הם לקחו פרוטקשן? בקבוקים ופחיות. מחזור. יש להם את תאגיד אלה, הם פותחים וגורפים סליחה? כן, פיצחנו את הפרשייה הזאת. הוא לא מגלה פה על פרשייה קיימת. לא, לא משהו, שלא צריפי עכשיו איזה. בכל מקרה, מה אני בא לומר? מה אני בא לומר? הוא מחזר פרשייה. בסוף, בסוף, מה שצריך לקרות זה צוות שמורכב. גם מודיעין, גם כלכלי, גם לוחמים, כן? גם פחאי. הרי זה לא משנה למה איקס יושב בכלא, שישב על חגורת בטיחות, לא מעניין אותי. אבל ברגע שהוא יושב, כל הווליום פוחת. והם תמיד ימצאו דרך, הנה, מי חשב על בקבוקים? אמרו לי ללכת לחפש עבריינים שלוקחים בקבוקים, הרי מה הם היו אומרים? הם היו באים לבעלי האולמות באזור לחיש, עד שאלו לי פרוטקשן. כל הבקבוקים שיש לך בסוף האירוע, תביא לי אותם, אני אסתדר איתם. ואז פתאום התחלנו להבין שהפרוטקשן בכלל זה זה. הם ימצאו, הם ימצאו דרכים. אתם צריכים פשוט להכניס אותם לכלא. לא משנה על מה. לא משנה. גם הם גנבו למישהו את זה באייפון.